שלום לכם, הרעיון היומי במסגרת שיתוף הפעולה בין הדרשה המקומית לאתר חייפו. האורח שלנו היום הוא מאיר חן, שלום לך. שלום וברכה. היית מנכ"ל הרשות הארצית לתחבורה ציבורית ויושב ראש דירקטוריון נתיבי איילון. נדבר קצת על נושא של תחבורה ציבורית. ובואו נפתח בדברים טובים. חיפה בעצם מרובה בכלי תחבורה מסוגים שונים, אולי גם משונים. כן, אין ספק שחיפה היא אחת מהערים יחד עם הקריות השכנות, שבה הייתה התפתחות משמעותית בתחבורה, בעיקר בתחבורה הציבורית, אפשר לומר בעשור האחרון. כן. היו לא מעט שינויים, ולמעשה היא מרכזת בתוכה את כל אמצעי התחבורה שקיימים היום. אוטובוסים, רכבות, רכבת תחתית, מטרונית, רכבל, בדיוק. ואני חושב שהשינוי המשמעותי החל כשהמטרונית החלה לפעול פה ב-2013. למה? משום ש... היא יצרה איזשהו שינוי בתודעה ובמודעות של האנשים לחשיבות של התחבורה הציבורית. כן. וברגע שהם ראו כלי שהוא יעיל, נגיש, יעיל, ראינו את זה גם במספרים. אני זוכר, זה היה חופף לתקופת, תחילת תקופתי כמנהל הרשות, שבסך הכל אני זוכר את המספרים בסיאם הגיעו ל-90,000 נוסעים ביום, כן, שזה מאוד מאוד משמעותי. כן. היום זה קצת פחות, כי הקורונה שינתה נכון. קצת את התמונה, אבל... אין ספק שרואים כלי כזה שהוא נעים, נוח, נגיש, נוסע... אז בעצם יכולה חיפה להוות דוגמה במישור הארצי לעידוד הנסיעה בתחבורה הציבורית. אני יכול להגיד לך שבתקופתי הבאתי את ראש עיריית אשדוד ללמוד מה קרה פה ועוד ראשי ערים נוספים שרצו להעתיק את המודל הזה אצלהם. אבל מאז התקלקלו כמה דברים, לא? כן, תכף נדבר על זה, אבל הסיפור של המטרונית הוא גם סיפור הצלחה שהוא גם מתפתח. כרגע אנחנו רואים שמחברים את נשר לחיפה עם המטרונית, יש תכנון כרגע מהקריות לכיוון אקו, לכיוון טירת הכרמל, היו שני קווים פה בחיפה שבוטלו, ויתרו, יש ככה, יש הסכמות עליהם, אבל חבל. הפיתוח בתוך העיר חיפה יכל להמשיך באותה תנופה, אבל... מה הקלקולים? ויתרו על קו מטרונית ברכס הכרמל, ויתרו על קו מטרונית שלמעשה... ויתרו זה ויתרה. כן. חשבו שיש דברים יותר טובים ואחרים. טעות? בוודאי, בוודאי. בכלל אני חושב שנעשו פה כמה טעויות בתחום של התחבורה. תסביר. גם הרכבל... תכף נגיע לרכבל. אוקיי. תסביר, איפה הטעויות שהיו? לא צריך לוותר על דבר כזה. אז נכון, ההתמודדות בשנתיים של ההקמה היא כמובן עם לחץ ופקקים, אבל איך אומרים? המחיר שווה. המחיר שווה, וגם את התוצאות רואים בעתיד, ראינו את זה במטרונית הנוכחית, כן. אז כנראה לא רצו להיכנס לכל הוויכוחים האלה עם אנשי הכרמל ואחרים. ויש תוכנית שלא מזמן גם אמרו לי שהוא הוקפאה. מקמפוס הייתה תוכנית לחבר את קמפוס הנמל לקמפוס הטכניון, כן. דרך נווה שאנן. אז גם, אז רצו עוד כל מיני תוספות ודברים שלא, אז החליטו להקפיא. העיר חיפה הפסידה? מה ההתנהלות של ראש העיר? אני יכול לדבר על הצד התחבורתי. ברור, ברור. בצד התחבורתי אני חושב שכן. אני חושב שה... העבדה הגדולה ביותר, כן, אם אפשר לזה ככה, לקרוא לזה ככה, זה שיפה נוף מממדים של חברה מאוד מאוד משמעותית, עם תקציבי עתק שהשפיע על כל האזור, הפכה להיות חברה... קטנה. גמדית וקטנה עם, כן. עם עשייה רק מקומית. אז הזכרת את ה... כן, סליחה. ואני חושב שזרוע ביצוע כזו, שהיא הייתה זרוע ביצוע גם שלנו כמשרד תחבורה בעבר, וגם של העיר, ברגע שהתחילו כל חילוקי הדעות והסכסוכים, אז פשוט הוציאו, והעיר הפסידה בעניין הזה. הזכרת את הרכבלית, ואני זוכר את התמונות שלך בלית, גם מניח כן. את אבן הפינה, האמנת נכון. שעד היום זה לא יקרה? כן, רכבלית זה בכלל, זה סיפור מאוד ארוך. אני זוכר שיון היאב הגיע אליי יום אחד ואמר, תשמע, או שמחלצים את הפרויקט הזה שהוא נמשך כבר חוגגים לו בר מצווה, או שקוברים אותו. ואמרתי לו, יאללה, בוא נלך על הכיוון הזה. היה צריך לפתור פה המון, המון בעיות עם הטכניון, עם האוניברסיטה, עם עיריית נשר, כל הגורמים הסטטוטוריים. הופעת אישית בלשכתו של נשיא הטכניון ושכנעת אותו ללכת על זה, נכון? נכון, נכון. ובזמנו מנכ"ל הטכניון היה מבקר המדינה דהיום, שעשה לנו קצת קשיים. הלכנו, יונה ואני, לפרץ, נשיא הטכניון, ואמרנו,
לא יוצאים מהמשרד עד שיוצא השן לבן, ואתה מאשר, הוא הבין גם את המשמעות לסטודנטים שלו. אישר, ומאז, מרגע שניתן אור ירוק, התחיל להתקדם. עכשיו, כל הפרויקט הזה התחיל למעשה ב-2017, התכנון היה שהסתיים ב-2020. אנחנו ב-22 לדעתי. וכן, היו עיכובים, יפה נוף יצאה באמצע, ואז היה צריך לחבר כמה חברות כדי להשלים את הסיפור. אז העניין יש, הוא מתחיל לענות לי לשאלה הבאה. אז יש קרוניות, הכל עומד, וזה רק לא זז, זה לא נוסע. תסביר נכון. לתושבי חיפה למה. כן, זה לא באשמת חיפה, כן. אוקיי. היה איזשהו ויכוח בין, בין החברה האוסטרית, דופלמייר, כן. לבין המדינה. אוקיי. שבעקיפין זה גם קשור דרך יפה נוף, כי ההסכם היה מול יפה נוף, כן. עיריית חיפה ומשרד התחבורה. יפה נוף זזה הצידה. זזה הצידה, והחלק הזה מתחלק בין נתיבי ישראל לבין למה נתיבי יהודה. למה גם זזה הצידה, יפה נוף? כי חוסר שיתוף הפעולה שהיה בין משרד התחבורה. שראש העירייה אמרה שהיא לא רוצה נכון. את הפרויקט של יון היב. כנראה, אני לא יודע, אני לא אוקיי. נכנס לפירושים או... האלה, אבל אוקיי. סכסוך לא בריא שפגע פגע פה בכולם בעניין הזה. אבל משרד התחבורה, דרך אגב, פה בעניין הזה היא תמיד ביקרה את זה. היא אמרה שזה פרויקט מיותר, וצריך לקחת את הכסף הזה לפרויקטים האחרים. ו... בדקתם, אני מניח, כמה אנשים צפויים לנסוע ברכבת? ברור, ברור, זה יהיה פרויקט, תראה, כל פרויקט תחבורתי לוקח את הזמן שלו כדי להביא יותר נוסעים. ראה מטרונית, קרמלית, גם את הקרמלית, אנחנו, אני חיברתי לתחבורה הציבורית, זה לא כן. היה בעבר, זה היה מופעל על ידי חברה עירונית, וראה איזה פלא, זה עובד. אוקיי. זה אני זוכר שהתנגדה. זה מיותר, אפשר לקחת את הכסף הזה, אמרנו לה, סליחה, הכסף הזה הוא כסף של המדינה, הוא לטובת הציבור, הוא לא קשור לעירייה, והפרויקט הזה רץ קדימה. ולקראת הסיום קיבלתי מסרים שפתאום okay. היא הצטרפה למחנה האוהדים שלה. יש לך בשורה מתי זה יקרה? כן. ביקשתי שתבדוק לקראת ההקלטה. כן, כן, כן. אז הבשורה היא שהגיעו להבנות עם האוסטרים, ערבויות שהחזירו וכדומה. אמצע פברואר זה ייפתח לקראת פתיחת הסמסטר השני, זה על פי הידע. לא סמסטר א', לפחות סמסטר ב'. בדיוק, בדיוק. מה אתה עושה היום? היום אני עדיין בתחום של תחבורה, תחבורה חכמה, אבל בהייטק. אני הצטרפתי לחברת אלקטריון, זו חברה שעושה את הכביש החשמלי החכם. הלוואי ונצליח לשכנע את המדינה שדווקא פה בתוואי של המטרונית זה יכול להיות טוב. אז אם הכל, אגב, זה הכל פועל, מתחבר. כן, זה פועל באיטליה, בגרמניה, יש פיילוט גדול בשוודיה. מה יהיה היתרון לתושבי חיפה אם זה יקרה פה? תחבורה חשמלית, נקייה, לא מזהמת, האוטובוסים יהיו חשמליים וגם הטעינה. הטעינה היא תהיה חשמלית ונקייה, זה דבר שהוא טוב. פוליטיקה מדקדק לך להיות ראש עיריית חיפה? כרגע לא, יש עוד זמן, אבל... לא כל כך הרבה. עוד, אני שומר את כל האופציות, מה שנקרא. מאיר חן, תודה רבה לך. בבקשה. רשמנו. אנחנו סיימנו את המהדורה הזאת של הדשא המקומית בשיתוף אתר חיפון, נהיה פה גם מחר להתראות.